ישראלית שעברה בטורקיה ניתוח קוסמטי למתיחת אור הבטן, הושפזה בבית החולים רמב״ם בשל הסתבכות בפצעי הניתוח הזה. ישראלים רבים נוסעים לטורקיה לעבור שם ניתוחים קוסמטיים מגוונים, השתלות שיער, מתיחת אור הבטן, הגדלת החזה, הזרקת חומרים לקמטים בפנים. שלום לפרופסור יהודה אולמן, מנהל המחלקה לכירורגיה פלסטית ברמב״ם. שלום וברכה וערב טוב. מה מסתבך בניתוח למתיחת אור הבטן? מה יכול להסתבך שם? זה ניתוח לא לגמרי נדיר, אבל מבין הניתוחים הפלסטיים הייתי מגדיר אותו כניתוח הכואב יותר ושנתון יותר מכולם לסיבוכים. הסיבוכים הם מגוונים, הן באזור הניתוח, היות שמרימים את כל האור הבטן ומפרידים אותו מכלי הדם. אם אתה מרים בצורה לא נכונה, מוריד יותר מדי אור, כשאתה רוצה למתוח את זה עוד יותר, מתחילות הצעות, פתיחה של תפרים, נמק או ריקבון של חלק מהאור, זיהומים, ובמקרים יותר חמורים, תסחיפים לריאות, למוח, עד מוות. חוץ מזה שזה ניתוח כואב, זה ניתוח שמחייב השגחה, במשך השבועיים הראשונים, השגחה מאוד צמודה. ופה אני מגיע לטורקיה. בטורקיה עושים את הניתוח, אני לא הולך להשמיץ את האיכות של הרופאים שם וכן הלאה. אני כן משמיץ את הדרך. הדרך שבה עושים ניתוח, ולמחרת היום שולחים אותם הביתה, ואין להם לא אבא ולא אמא, והם מגיעים לבתי החולים הציבוריים, אלינו, בלי דוחות ניתוח, בלי שאנחנו יודעים בדיוק מה נעשה, במצב שהרבה פעמים קשה מאוד, ואנחנו צריכים להתמודד, וזה כמובן גם על הקופה הציבורית, היות שבתי החולים הם, קופות החולים, הן שמממנות את הטיפולים האלה. מה התדירות, מה התדירות שאתם נתקלים בבעיות או בהסתבכויות של ניתוחים מהסוג הזה שבאים מטורקיה? בבית החולים שלי יש בערך 2 לחודש. הייתי מעריך בזהירות שמדי חודש בבתי החולים בארץ מתאשפזים, או לפחות באים לביקור, בין 12-15 מקרים כאלה שעברו ניתוחים, לא רק מתיחת בטן, גם שאיבות שומן אגרסיביות מאוד, גם ניתוחים להגדלת חזה או הגדלה והרמת חזה. מה למשל, כל הניתוחים האלה. מה למשל בניתוח להגדלת החזה או הרמת החזה? מה שם יכול להסתבך, או באיזה בעיה אתם נתקלים כשמגיעים אליכם הפציינטים הללו? מאוד יכול להסתבך. א', אנחנו לא יודעים גם באיזה משתלים הם משתמשים. אנחנו משתמשים בארץ במשתלים שיש להם FDA, שמבוקרים, ואני מניח שמי שבחר ניתוח בזול, גם יקבל משתל זול בהתאם. ואז יש סיבוכים, גם סיבוכים מיידיים, שזה זיהומים, פתיחה של תפרים, פליטה של המשתלים החוצה, ובעיות מאוחרות יותר, שמתקשות סביב המשתל, עיוותים, סימטריה, חוסר תחושה, וכן הלאה וכן הלאה. גם אותה הזרקה לפנים, שגם היא נעשית שם, גם היא, הבעיה שלה זה שאתם באמת לא יודעים איזה חומרים הם מזריקים שם? הזרקות הן בכלל פרוצדורה מאוד פופולרית, גם בארץ, אבל גם בחול. הרבה פעמים הם מוסיפים את זה לניתוחים הרגילים כדי לתת איזשהו מתנה כביכול, ואז הם מזריקים חומרים שאיננו יודעים את טבעם, הם מופיעים בינה עם זיהומים, עם תגובות לגוף זר, והיות ואנחנו לא יודעים בדיוק במה לטפל, ולעיתים זה גם מגיעים מאוחר מדי, נוצרים עיוותים קשים, צלקות, והמקרים האלה באמת, באמת מאוד עצובים. מה שזול, כנראה שהוא באמת זול. אז אם ככה היית מציע לסיום, פרופסור אולמן, להעדיף את היכולת ואת המנתחים בישראל על פני נסיעה לחול? אני מדגיש ואומר, אני לא בא להשמיץ את המנתחים שם, למרות שגם שם יש מנתחים מסוגים שונים, ואני מניח שמי שרוצה זול, גם ילך למנתח זול. אני יותר מדגיש את ההיעדר מהקו. הם מגיעים לארץ, הם מנסים להתקשר לרופא שלהם, לרוב הם אפילו לא יודעים מי הוא, בוודאי שלא יודעים את הטלפון שלו, והם מגיעים הנה כאשר אנחנו לא יודעים עליהם שום דבר, ואין לנו אפילו אפשרות לברר מה בדיוק נעשה בניתוח שלהם. וזה החמור, משום ש...
בארץ, אם קורה למחה משהו, אני למשל מבצע את הניתוחים האסתטיים בבית החולים, מוסד שפתוח 24/7, כשיש שמת של בעיה, טלפון, מגיעים אלה, ואנחנו מטפלים בהם. בוא. שם, היות ואין אבא ואמא, די דוחים את הקץ, ומגיעים לפעמים מאוחר מדי, עד כדי סכנת חיים. הפרופסור יהודה אולמן, אני מודה לך מאוד שהצטרפת אלינו. ערב טוב. תודה לך, וערב מצוין.